אנחנו מבקשים לצרף לדיון הזה עכשיו אולפן בתל אביב את חברת הכנסת לשעבר נדיה חילו, מהמכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום לך, גברתי. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז את שומעת את הדברים שנאמרים כאן, ונזכיר גם מאמר שכתבת בעניין, ואמרת שבעת הזו בעצם, את יודעת מה, למה שאני אתמצאת? אולי תגידי את בעצם את עיקר הקריאה שלך לאזרחים, לערבי ישראל. האמת שהאזרחים הערבים בכלל עוברים תקופה מאוד קשה, כלומר זה לא רק המלחמה הזאת, אלא איך המלחמה בעצם גם מקרינה כלפי פנים ומשפיעה גם על הסלמה מסוימת ביחסים בין ערבים ויהודים. מה שאותי גם מאוד מדאיג, שהסלמה הזאת לא התחילה היום. היא לא התחילה רק במלחמה הזאת או ברצח הנערים היהודים והנער הפלסטיני, אלא זה כבר תקופה די ארוכה. בתקופה האחרונה כולנו היינו עדים פה ושם למקרים של מעשה שנאה, מעשה פורענות, מעשה תג מחיר, שזה היה תשתית, שהיה תשתית שבעצם מה שקורה היום ניזון בעצם מאותה תשתית של זרעי הפורענות והשנאה מאוד קשים כלפי ציבור שלם. ולא הפליא אותי היום, אגב, הסקר בגלובס שהראה 67% מהציבור היהודי שמחרים נהנה בעצם לקריאתו של שר בממשלה שבעצם ביקש החרמה של עסקים ויישובים ערבים. נסביר, מדובר בקריאה של השר ליברמן שהוא קרא להחרים עסקים שהשתתפו בשביתה לאות מחאה, לא את כל העסקים שערבים. אפשר כמובן להסכים או לא להסכים גם עם הקריאה הזאת, אבל רק נדגיש שבזה מדובר. תראי, לדעתי זה קריאה של האנשה קולקטיבית. אני גם לא בעד מעשה אלימות, אבל מה שאני חושבת שגם צריך פה למצוא את האיזון בין מימוש זכות דמוקרטית, למחות, להביע, להפגין, ובהחלט בגדר החוק. ולא על זה, כלומר, צריך להעניש ציבור שלם. אנחנו גם ראינו, אגב, את הדברים האלה, או את ההנשה הזאת, גם לצערי, באירועי אוקטובר 2000. ואני אומרת, אני כנדיה, וגם הרבה מאוד אזרחים, ציפינו גם בתקופה הזאת שאנחנו, כל הרשתות, וזה ממשיך, נכון שהיום כל המוקד וכל הפוקוס יותר מופנה למלחמה ולמה שקורה שם, אבל לדעתי, כלומר, צריך גם לתת את הדעת על מה שקורה בפנים. כי מוקדם או מאוחר המלחמה תסתיים, ואני באמת מקווה שהיא תסתיים כמה שיותר מהר, אבל אנחנו כאן, ערבים ויהודים, נמשיך לחיות ביחד, ולא ניתן להמשיך לחיות ביחד בעצם באורח חיים רגיל ולממש בעצם את כל מה שכל אחד רוצה לממש, אם בעצם הגל הזה של ההסתה וגם ברשתות לא יפסיק, ומי שאמור להפסיק אותו זה בעצם לא מספיק החברה האזרחית וקולות, אלא גם צריך גם קול מלמעלה, קול של גורמי ממשלה שגם בעצם ירסנו את מה שקורה כאן. ואני היום, מה שאני גם רוצה להוסיף בעצם ולהגיד, אני הרי לא בקטע המלחמתי, בחיים לא תמכתי במלחמה וגם לא אתמוך במלחמות, כי לדעתי המלחמות לא מביאות שום פתרון. אני בעד פתרונות של שיח, של דיאלוג, פשוט פתרונות מדיניים. אבל מה שאני רוצה להדגיש, שבעצם הפוקוס היום הוא גם על, צריך להיות על מה שקורה בפנים פה, ולא צריך להיות סטנדרט כפול. אם מפטרים עובדות ועובדים שבעצם ברשתות החברתיות קראו כל מיני קריאות שאני לא מקבלת אותן נגד מות חיילים וכל מיני כאלה, צריך גם לפטר ולהתנהג גם כלפי עובדים אחרים, וישנם כאלה שגם קוראים מוות לערבים ברשתות החברתיות. כן, אבל את יכולה, חברת הכנסת לשעבר חילו, אי אפשר
לגזור גזירה שווה לגבי אדם שקורא או מביע שמחה על הרג אזרחים או חיילים באשר הם, לבין אדם, למשל, שמביע דעות פוליטיות. אי אפשר להשוות בין שני הדברים האלה. תראה, אני בהחלט לא משווה, אבל מה שאני גם רוצה להגיד, שגם לא ניתן להישאר אדישים גם נגד, מול מראות מאוד קשים גם של ילדים ונשים בצד הפלסטיני, הזירה האזרחית. אני בחלק הזה, כלומר, והמראות האלה מאוד קשים. ערביי ישראל גם ניזונים מתקשורת ערבית, וגם מתקשורת ישראלית-יהודית, אבל הם גם ניזונים מהתקשורת הערבית. וזכותם, לדעתי, מי שכן רוצה להביע את מחאה על הקורבנות האזרחיים, זכותו לעשות זה בגדר החוק. אני כמובן לא תומכת, לא אתמוך בהפגנות, לא בשימוש באלימות. אני גם נגד ההפגנה שהייתה גם בזמנו בוואדי ערה, שגם התחילו גם קבוצה של ערבים לעצור רכבים ולהוציא ולשאול מי ערבי, מי יהודי. אני גם בהחלט מוקיעה את העניין הזה. ואני חושבת שהקולות השפויים בתקופה הזאת, כולנו זקוקים לקולות האלה, שפויים, שלא נשמעים מספיק. הרי יום אחרי המלחמה אנחנו נמשיך לחיות ביחד. ומה שאני חוששת, ואני אומרת את זה, שאנשים באמת מרכזיים תושבים ערבים שנמצאים שנים בשדרה המרכזית הזאת, אני מתחילה לחוש שחלקם גם יכולת הספיגה שלו והסובלנות בעצם מגיעה לקיצה. וזה אחד החששות המאוד מאוד מדאיגים אותי. ואני אומרת, אסור שזה יקרה. אנחנו אמורים יחד. אני חיה ביפו, כלומר, יפו עיר מעורבת. אנחנו שנים חיים זה לצד זה, ערבים ויהודים, גם בתקופות של לחץ, גם בתקופות של מלחמה, גם בתקופות של שיש לנו אירועים ביטחוניים, ואנחנו נמשיך לחיות ביחד. ומה שכן, אסור לתת לזרעים כאלה של שנאה וגזענות בעצם להפיץ לא רק את הרשתות, אלא להפיץ בכלל את המרחבים הציבוריים, ולהחרים אוכלוסייה שלמה שממילא גם נמצאת במצב כלכלי, במצב של עוני, שהוא בעצם מאוד מאוד קשה. חברת הכנסת לשעבר חילו, תגובה שלך בבקשה. אני פשוט רוצה להזכיר שרוב רובם של ערביי ישראל הם באמת אזרחים נאמנים, גם אם תחושותיהם לפעמים הם מזדהים עם אחיהם בעם הפלסטיני. אבל השאלה הגדולה היום, האם גם המדינה נאמנה להם? אני לא רוצה רק על האירועים עכשיו ועל בעצם כל מה שקורה בהקצנה, ואני באמת מקווה שזה איזה טריגר חולף ושתגובה לאקטואליה מסוימת, אבל אני לא בטוחה, כי גם בשנים האחרונות אני ככה קצת חיפשתי למצוא אם היו באמת מקרים שעומדו לדין או מיצו איתם את אכיפת החוק מבחינת כל מעשי התג מחיר. ולצערי לא מצאתי כאלה. בינתיים מצאו את הרוצח של הנער הפלסטיני. כלפי הציבור שבעצם מתנהג בגזענות, ואני מסכימה, גזענות מצד ימין, מצד שמאל, כתופעה, כי תופעות כאלה לא רק פוגעות באוכלוסייה הערבית, גם אם הן מופנות כלפי האוכלוסייה הערבית, הן בעצם פוגעות ביסודות הדמוקרטיים של מדינת ישראל, ובכלל בכל המדינה. ולכן אני בעצם מפה רוצה לקרוא, ואני קודם כל מקווה באמת ש... המלחמה הזאת תסתיים, כי לכולנו קשה, כל אחד עם החבילה שלו, אבל אנחנו נמשיך לחיות ביחד, ובהחלט אני מצפה היום גם מהממשלה וגם מהארגונים האזרחיים, גם כל אחד יודע ויקח אחריות בעצם בחלקה הקטנה שלו, שבהחלט לא יאפשר ויילחם מלחמת חורמה, הייתי אומרת, בכל נושא הזרעים, זרעי השנאה והפורענות, בעל אותם זרעים גם ינבטו, ואם הם ינבטו, הם יקו את כולנו. חברת הכנסת לשעבר נדי חילו, משפט סיום שלך, בבקשה. משפט סיום שלי, שאני בהחלט רוצה לתת תזכורת, לחזור להמלצות דוח אור. ואני חושבת שהיום הציבור הערבי, שהוא ישראלי וגדל במדינה הזאת וקלט את כל ערכי הדמוקרטיה, הוא לא מתפשר על שוויון, והוא לא מסתפק בזה שיומם ולילה
אומרים לו שמכירים בפערים, אלא הוא דורש ביצוע. ואם אימהות שפגשתי היום אמרו לי שהם כבר, הילדים שלהם, שהם הולכים לקניון ולכל מיני מרחבים בתקופה הזאת, מבקשים מהם לא לדבר ערבית, אז אני אומרת לאן הגענו, וכדי לשנות את המצב הזה, חייבים יום אחרי סיום המערכה לאחד כוחות, לחזק פלטפורמות של שיתופי פעולה, והממשלה כאן יש לה תפקיד מאוד חשוב, לא מספיק לגנות את ההסתה, אלא צריך גם להניש, ומצד שני צריך לנקוט בקו מאוד מאוד ברור לסגירת הפערים והליכה משותפת לשוויון ולחיים משותפים. תודה רבה לחברת הכנסת לשעבר נדה חילו שהצטרפת אלינו לדיון הזה.